בארץ ישראל, ותחת, כמו שאומר הנביא, וישב כל איש וגר, זאב עם כבש ונמר עם וכולי. אומר שם הנביא בסוף, בזכריה כתוב, שישבו, עוד ישבו נערים וזקנות בירושלים, ישבו כולם ביחד, ואז יהיה את האחדות השלמה בארץ ישראל. אז תהיה שמחה. היום אנחנו בצער, למה? כי אין לנו את הגאולה, אחרי הגמרא אומרת, מסכת ברכות, דף ל"א עמוד א', אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, אסור לו לאדם שמלא שחוק פיו בעולם הזה. ואין אמר ריש לקיש, אסור לאדם שמלא שחוק פיו בעולם הזה. למה? שנאמר, אז ימלא שחוק פיו. אומר הבן יונה שם, בברכות, ברש פרק לומדים, אומר הבן יונה שתי פירושים. פירוש אחד הוא מביא שהכוונה שאסור לאדם לשחוק מזמן חורבן בית המקדש. פירוש שני הוא אומר, גם בזמן שבית המקדש היה קיים, עדיין הייתה אסור לשחוק. למה? כי לא היה התיקון השלם של 6,000 שנה. אומר האור החיים הקדוש, והיה כי תבוא אל הארץ. מתי תזכה לשמחה? מתי תהיה השמחה השלמה? כשבוא הקדוש ברוך הוא וישחט את היצר הרע, גמרא בסוכה דף נ"ב עמוד א', ועם ישראל יישב תחת גפנו ותחת תאנתו, ובאו העבדים בארץ אשור ונטחים בארץ וכו'. כולם ישבו במקום, אז ממילא לא יהיה פחד, לא יהיה כלום, ממילא תהיה שמחה שלמה, כל אחד יהיה לו 2,800 עבדים, כן? זה צחצח לו את הנעל לימין, זה צחצח לו נעל שמאל, זה ייקח אותו, יעשה לו, יקטוף לו פירות, זה יעשה לו מסאז', אני יודע מה, זה יגהץ לו את הבגדים, זה ילביש לו את הנעליים, זה ילביש לו את הגרביים. 2,800 עבדים, כל אחד ואחד. ככה גמרא אומרת, מסכת שבת, זאת אומרת, והיה אומר האור החיים הקדוש, מתי תהיה והיה, מתי תהיה השמחה, זה כי תבוא אל הארץ. ולפי זה אמרנו, מובן, שכל שלושת הדברים שהגמרא הביאה בברכות דף ה' שתורה, ארץ ישראל בעולם הבא, כולם נרמזו כאן בפסוק, ששלושתם נקראו בייסורים. אז אחרי מחיית עמלק, אחרי עמלק, עם ישראל בסוף נכנסו לארץ. לכן, יהושע בן נון שהיה במלחמת עמלק, הוא אשר הכניס את עם ישראל לארץ ישראל. כי היה שם ייסורים גדולים, באו עמלק והחלישו את עם ישראל. לכן, והיה כי תבוא אל הארץ, אז זה גם תורה וגם ארץ ישראל, שזה ארץ וגם העולם הבא, שזה הארץ העליונה. אז שלושתם, ולקחתם מראשית, שזה התורה הקדושה. לכן, שלושתם ניתנו בייסורים. ואף על פי והיה, כשאדם מקבל את שלושתם, אז יהיה בשמחה גדולה. לכן אמר, והיה כי תבוא אל הארץ. הגאון, רבי יצחק וייס, השם יקום דמו, מהשואה, בעל שיח יצחק, הוא אומר, והוא נפלא מאוד, מתוק מדבש ונופת צופים. הוא אומר, הרי, כל העניין של המצוות הביקורים מה זה, כמו שראינו, שהכל זה, אומר על שייך, בשביל שאדם ידע שהכל הוא לא שלו, הכל שלו יתברך. ועוד שכל הפירות שיש לי בשביל מה הם, בשביל שאני אוכל לעבוד בהם את השם יתברך. הרי למה אני אוכל? שיהיה לי כוח לעבוד את השם. הרמב"ם כותב שאדם שאוכל וישן ומכוון באכילתו ובשנתו, שיהיה לו כוח לעבוד את השם בכל דהרה דעהו והוא ישר ומחותיך, מרוויח מצוות עשה מדאורייתא כאילו לומד תורה. כי גם אכילתו ושתייתו, גם הוא מכוון אותה בשביל מה? בשביל שיהיה לו כוח ללמוד תורה. והבן יונה אומר, בשערת שלה בשער א', מי ינצל מן המותרות? כך הוא כותב. הוא אומר, מי ינצל מן המותרות? הוא אומר, המותרות זה חלק מהדברים של עיקרי התשובה. אז ממילא הפירות הראשונים, מה כתוב במשנה בביקורים, רואה את התאנה, כורך עליה גמי, כמה אדם ציפה, 3 שנים היה עולה. בשנה הרביעית מותר לך לאכול את הפירות. והנה לך עכשיו, הפירות האלה, מה אתה אומר? אל תיגע בהם, אלה תיקח אותם לבית המקדש. אדוני, זה שלי, כמה טרחתי על זה, כמה רציתי. קח את זה, תשמור זה לא בשבילך, זה תמסור לבית המקדש. הוא אומר, הילד שנולד, כמה אתה מחכה, כמה אתה מצפה אליו. אבל היה מעשה, הרבי מקאלים סיפר, שסיפר לו יהודי בשואה, שבמשך שנה היו בגטו ולא היה להם נועל. ואחרי שנה הגיע נועל, ומל את התינוק בלי ראייה, בלי אדם שאף אחד יראה, וזה מקלט. וזה מחתרת. ואחרי הברית מילה מיד הביאו את התינוק לאמא, אותו שנייה האמא היא התעלפה. שפכו על המים, מה שהיו אותה, מה קרה? למה בכי? מה קרה לך? אמרה, שנה שלמה לא נשקתי את התינוק שלי, כי הוא היה ערל. כל כך התרגשתי שהבן שלי עכשיו, אחרי שנה כבר, עכשיו, ברוך השם, נכנס להיות יהודי, חותם ברית קודש,
עכשיו באתי לנשק אותו, אותו שנייה התערפתי. שנה שלמה לא נשקע את התינוק שלו. סירות נפש. ישראל. אומר רבי יצחק וייס, הוא גם נרצח בשואה, השם ייקום דמו. אומר רבי יצחק וייס, לכן הראשית שלך, את התינוק שלך, 9 ירחי לידה, כמה אדם מחכה? 9 ירחי לידה. לכן הוא בחטא את אביה ואת אמה ירח ימים. אומר הזוהר החדש בקיצוצי ע"ב, זה חודש אלול. למה? הגמרא אומרת בנידה, בדף ל', כך למד במדרש תנחומא רשת תזריע, שהברית היא נקרא, כשהתינוק נמצא בבטן אמו, 9 ירחי לידה. כשהתינוק נמצא בבטן אמו הוא שייך בירחים, ההיריון הוא שייך בירחים ולא שייך בשנים. כי התינוק כמה זמן נמצא? 9 חודשים. וחודש זה ירח. 9 ירחים. ראש השנה, מה אתה אומר בתפילה? היום הרת עולם, היום יעמיד במשפט. היום הרת עולם, היום הריונו של עולם. זה הלידה של אדם הראשון. אז כמה היה העיבור? 9 חודשים, 9 ירחים. כשהבטן נמצא בזמן עיבור, כשהילד נמצא בעיבורו, מה הוא נקרא? הוא שייך בהגדרה של ירח, לא בהגדרה של שנה, לא בגדר של שנים. ירחים ולא שנים. לכן חודש אלול זה בחינה של ירח, ובחטא את אביה ואת אמה ירח ימים, כי אלול אתה בא לתקן עכשיו, אתה מעובר עכשיו בתוך הבטן של אמא שלך. כנסת ישראל נמצאת בתוך הבטן של הקדוש ברוך הוא, של השכינה הקדושה. ואיפה הלידה נהיית? בראש השנה. הגאון מווילנה אומר אחרת, ככה אני מפרש. הגאון מווילנה אומר ש10 ימי תשובה, יש לנו 10 ימים. אומר הגר"א, 9 הימים הראשונים זה 9 ירחי לידה. וביום הכיפורים זה 9 חודשי הריון. ביום הכיפורים אומר זה יום הלידה. כך הוא כותב, זה יום הלידה של עם ישראל. כך אומר הגאון מווילנה עליו שם. ממילא אומר השיח יצחק וייס, הרי מה היה עושה לכן? ולקחת מראשית פרי האדמה. מה זה ולקחת? בכל פרי האדמה. את הפרי שלך, את הבן שלך, תקריב אותו לקדוש ברוך הוא. כמו שעזר לקדוש כותב בלך לך צדיעה, שאדם שמקריב את בנו לברית מילה, כאילו הקריב את כל הקורבנות כולם. אומר לכן, נשמח מצוות עמלק למצווה הזו. לא תשכח, אם אתה רוצה לקיים שלא תשכח נחיית עמלק, אז תביא ביקורים, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ותביאם בית השם אלוהיך. לכן רמז ושמח את מצוות מחיית עמלק למצווה הזו. והגאון רבי יצחק מג'לד, מגדולי רבני בבל, אומר, כיוון שאין השם שלם עד שימחה שמו של עמלק. יען על כסיה, הכיסא חסר, שמו שלם, שמו חסר. הוא אומר לכם, תמחה את זכר עמלק, אז והיה. הוויה, אותיות הוויה. מתי שם השם יהיה שלם? כשתמחה את שמו של עמלק. לכן שמח והיה לעניין של מלחמת עמלק. אחר כך אמר והיה כתבו אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה ורשתה, וישבת בה ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר טובים מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ושמת בה תנא והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם, ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, ואמרת אליו הגדתי היום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. אומר רבי אליהו הכהן האיתמרי דבר עצום מאוד. הוא אומר פה, הוא מגלה כל סוד ביאת הנשמה של אדם ירד לעולם, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, וכמובן מרן במגיד משרים שלו כותב שלמה אנחנו צריכים לעסוק בתורה ובמצוות. הרי הזוהר הקדוש כבר שאל, קורא מספיק שהנשמה, יש לנו נשמות, היינו חצובות תחת כיסא הכבוד, אז בואו נשאר שם. למה ירדנו בכלל לעולם הזה? מה סיבת ירידת האדם לעולם הזה? אלא אומר הזוהר הקדוש שסיבת בריאת האדם לעולם הזה בשביל שלא יהיה לו נעמה דכיסופא, שלא יאכל לחם של בושה. כי כשאדם בעולם הזה, כשאדם נמצא בעולם הבא, ולפני שעשה מצוות ומעשים טובים, אז אוכל לחם של בושה. אבל כשירד לעולם הזה, והיה לו ניסיונות, והתגבר עליהם, וקיים את התורה והמצוות, עכשיו שהנשמה שלו עולה למעלה לעולם העליון, והוא מקבל שכר, אז הוא מקבל את זה מן הדין. למה? כי באמת הוא עסק בתורה ובמצוות, לכן זה מגיע לו. אומר רבי אליהו הכהן האיתמרי, אומר את זה, הוא אומר את התורה, והיה כי תבוא אל הארץ. אומר, לא אמר והיה כי תבואו, אלא והיה כי תבוא לשון יחיד.
שהנשמה שלנו יורדת לעולם, והיה כי תבוא אל הארץ. כשהנשמה שלך הייתה תחת, הנשמה שלנו הייתה תחת כיסא הכבוד, ועכשיו יורדת לעולם הזה, לארץ. אז ולקחת מראשית כל פרי האדמה. מי זה ולקחת מראשית כל פרי האדמה? היא התורה הקדושה, שעליה אמר מדרש, כמו שאמר שלמה המלך במשלי, אמר עליה, אדוני קנני ראשית דרכו קדם מפעליו מאז. שהתורה הקדושה נקראת ראשית, בראשית, בשביל תורה שנקראת ראשית, בשביל ישראל שנקראת ראשית. אדם, הנפש של האדם צריך לדעת שלמה ירדתי לעולם? כל ביאת הירידה של העולם בשביל לעשות תורה ומצוות. אומר הרב, לכן והיה כי תבוא אל הארץ, שהנשמה שלך ירדה לעולם הזה. אז מה צריך לדעת? ולקחת מראשית כל פרי האדמה. כל החיים שלנו צריכים לשבת ולעסוק בתורה הקדושה. ולקחת מראשית כל פרי האדמה. ואז, מה אומרת אחר כך? ושמת בתנא. מה זה תנא? זה הסל שלך. שאתה שם ממלא כל אחד, ודמעתי שים בנודיך, יש לכל אחד ואחד יש לו נוד. כל אחד יש לו סל, יש לו כלי, יש לו חבית, ששם הוא ממלא את התורה והמצוות שלו, שם הוא שם את פת בסלו. הוא אומר, כשאדם יבין את זה, שזה הצידה לדרך שהוא לוקח איתו לעולם הבא, אז כשתבין כך, והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שלו שם. אז יוכל לעלות תחת כיסא הכבוד, לבוא ולהביא איתו את הצרור של המצוות, צרור של המצוות, מעשית טועים. הוא אומר, ועל ידי זה מה יזכה? ובאת אל הכהן, ומי זה הכהן? אל הכהן זה מיכאל. מיכאל כהנה רבה, מיכאל הכהן הגדול, שר ואפוטרופוס של ישראל, כמו שכתוב במדרש. וכך הביאו תוספות בסוף מסכת מנחות בדף קופיות, שבא מיכאל ולוקח את נשמות הצדיקים ומביא אותם לקדוש ברוך הוא, מקריב אותם, זה הקורבנות. הרי העולם חייב להיקרב, חייב שיהיה בו קורבנות, וכשאין בית מקדש קיים, מי מקריב קורבנות? אומר המדרש, כך הביאו תוספות שם, מיכאל הכהן הגדול הוא הכהן, ובאת אל הכהן, אז זה הכהן הגדול, הוא לוקח את הנשמות. ועליו רבותינו אמרו, אמרה מסכת חגיגה דף י"ד, שכל המלאכים בשעה שיורדים לעולם הזה צריכים ללכת לעבור טבילה בנהר דינור מלבד המלאך מיכאל, שהוא לא צריך ללכת לעבור את הטבילה הזאת. אומר ולכן בימים ההם, ביות כן יהיה בוודאי בימים ההם, ואמרת אליו הגדתי היום לאדוני אלוהיך. מה זה והגדתי? הוא אומר לחזק את האמונה שלנו בעולם השפל. לכן אמר להשם אלוהיך, לרמוז על חוזק האמונה האמיתית שהשם הוא אלוהיך. ועל זה אמר, קיבעתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו, שעל ידי זה האדם מברר לו באמת את העולם הבא והעולם הזה, שעל ידי התורה והמצוות שאנחנו עושים, על ידי זה אנחנו יורשים את הארץ העליונה. אם כן נמצא, שמה רמז פה והיה כי תבוא אל הארץ? רמז כאן על ביאת הנשמה לעולם, שכל סיבת הנשמה לבוא לעולם בשביל לצבור זכויות לעולם הבא. על פי זה, על פי דבריו הקדושים, אפשר לרמוז את כל זה על חודש אלול. הרי והיה כי תבוא אל הארץ, אנחנו עומדים כמה ימים לפני ראש השנה, והיה כי תבוא אל הארץ, שהרי בראש השנה קוראים לאדם מה יהיה, מי יחיה וכו', הכל נקבע שם. לכן אמר, והיה כי תבוא אל הארץ, שאתה מגיע לראש השנה, שבו הקדוש ברוך הוא יסד ארץ. ובשביל מי הוא יסד את זה? בשביל ארץ ישראל. חייב האדם לומר, בשבילי נברא העולם, כך גמרא בסנהדרין דף ל"ז. לכן על ידי מה אתה יכול? ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ולקחת מראשית. מם ראשית. מה זה מם? תורה שבעל פה, התחילה במם מתי קוראים. ולקחת מראשית, מם זה 40 יום שעלה משה רבנו לקבל את התורה, מם זה הבינה, מם זה 40 יום מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. ולקחת מראשית כל פרי האדמה, כל אותם 40 ימים האלה שאתה מכין את עצמך לתשובה, על ידי זה ושמת בתנא. אתה שם את זה בסל של התורה והמצוות מעשים טובים, כמו שהזוהר הקדוש כותב. הזוהר הקדוש כותב שכל אדם יש לו ספר, ושם הכל נכתב. 3 ספרים נפתחים, ראש שנה דף ט"ז,
ספרי חיים, ספרי צדיקים, ספרי רשעים, ספרי בינונים, אומר הרמב"ם, ורוב העולם נקראו בינונים. כך כותב הרמב"ם בהלכות תשובה. אז ושמת בתנא, שים שם בתנא את כל זה, ואז הוא עתה אל הכהן, והקדוש ברוך הוא, שיהיה בימים ההם, אמרת אליו, הגדתי היום לאדוני אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו, ואז ולקח הכהן לתנא מידיך. או הכהן, אלו הצדיקים, אלו המלאכים שנבראים ממעשה המצוות שלנו, והם הולכים לפני הקדוש ברוך הוא, ואומרים לו, הנה, תראה איך האדם הזה עשה תשובה, איך החודש הזה. לכן, לפי זה נבין למה נרמז פה כל תורה שבעל פה בפסוק הזה. והיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, ראשי תיבות שלו גימטריה 524, רק אחד. כמה פרקי משנה יש לנו בשישה סדרי משנה? 524. רמוז לאדם, אבוא עם לימוד המשניות. זה רמז למה שכותב הרב חידה, שבחודש הזה נוהגים ללמוד את כל שישה סדרי משנה, כל התורה שבעל פה, תורה שבכתב, בשביל לבוא להיות מוכנים, שיהיה לנו זכויות לבוא ליום הדין. גם, לפי מה שביאר, הרבי אליהו הכהן מהסביר שהכל פה, הכל רומז על בריאת הנשמה לעונה. הרי רבנו ארי כותב שהמשנה היא מאוד מאוד מועילה לעילוי נשמת הנפטר. לכן, נרמז פה בפסוק הזה, והיה כי תבוא לארץ אשר השם אלוהיך נותן לך, ראשי תיבות גימטריה תכחת, שזה 524 פרקים של פרקי המשנה, שהם יכולים להועיל לנשמה. לכן אמר, והיה כי תבוא אל הארץ. אחר כך אמר, ולקח הכהן, התנא מידיך והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך. מה פירוש ולקח הכהן התנא מידיך? אז כמו שרבותינו אמרו, ולקח הכהן התנא מידיך להניף אותו. אדם, הסדר היה, כמו שהמשנה אומרת בספר ביקורים, הסדר היה שהיה מביא לכהן את הסל, והיה לוקח את זה ומניף אותו על הבעלים. זה הכפרה. אומרת הגמרא בסוף פרק החובל, מסכת בבא קמא, דף צדיק ב' עמוד א' למטה, שם הגמרא מביאה סדרה של פתגמים עממיים. כל מיני פתגמים שהעולם אומרים, היינו דאמרין ש... כל מיני דברים שהעולם אומרים, ורוצה למצוא לזה מקור בחז"ל. איפה יש לזה מקור במשנה, איפה יש לזה מקור בתורה. אומרת שמה, הגמרא אמר לרבא מרמרי, אמר לו שמה, היינו דאמרין שמה היו עיקר אמרין שמאיפה למדנו מה שהעולם אומרים, בתר ענייה, אז לה עניותה. פשט הדברים. העני, כיוון שהוא עני, העניות רודפת אחריו. מעמיקה בו יותר. כמה שהוא עני יותר, עני, אז יש סיכוי שהעניות עוד יותר תשתלט עליו. בתר ענייה, אז לה עניותה. מאיפה למדנו את זה? מהפרשה שלנו. הלוא ולקח הכהן התנא מידיך, כתוב כאן בספרי, וכך למדנו בירושלמי, במשנה, בסוף מסכת ביקורים, פרק ג' הלכה ח'. שם למדנו שכשהיו עם ישראל היו מביאים את הביקורים, היה לוקח את זה הכהן. הכהנים היו מביאים את זה עם סל עם קלטות של כסף וזהב. והעניים היו מביאים את זה בסלים של נצרים. אומרת הגמרא, הכהנים את הסלים של העניים הנצרים היו לוקחים, לא היו מחזירים להם את זה. אבל אילו את הסלים של העשירים, כלי כסף וזהב, היו מחזירים להם את זה. אומרת הגמרא מכאן, בתר ענייה, אז לעניותה. זה לא רק עני והביא בזה פירות הביא, גם כן לקחו לו גם כן את הסל. כך הגמרא מביאה שם. לכאורה צריך להבין את הדבר הזה. ההיגיון, לכאורה אומר הפוך. אדרבה, העשיר שהוא מיליונר ולא חסר לו שום דבר, אדרבה, נותן מתנה לכהן, שייתן לו גם את הסל. אגב, מפה רואים יסוד של מצוות זה לי והנבאו, לא רק בחפצה של המצווה, כך הבאתי ראיה פעם מהגמרא, מהמצוות ביקורים, לא רק בחפצה של המצווה, אלא גם כן בכלי של המצווה. כמו למשל, אתה מביא משלוח מנות. אז אל תביא את זה סתם ככה, תביא עוגה טובה, תביא אותה עם סל יפה. אתה עושה מזוזה, תביא בית יפה למזוזה. לכן על זה הדרך. זה לי והנבאו, זה לא רק במצווה עצמה, אלא גם
הנוי הוא גם כן בהכשר של המצווה. כמו כאן, מצוות ביקורים. מביאים אותו עם סל, מביאים אותו, למה? שמת, תן לי בידיך, תביא אותו שיהיה משהו מכובד. אין לו דומה אדם שמביא לחברו, בא אליו ואומר לו, קח, קניתי לך עט, לכבוד היום הולדת, מביא לו עט. לבני מביא לו את זה, עם קופסה יפה, עם שם כתב לו שם, מזל טוב לרגל יום הולדתך. יותר מכובד. אם כן, העני שאין לו כלום, מסכן עני, עד שהביא את הפירות שלו, לקח לו, יצא לו הנשמה, הביא אותם. למה אתה לוקח לו את הסל? תחזיר לו את הסל. ואילו העשיר שיש לו, בן פורת יוסף, שיהיה את זה לכהנים, 24 מתנות, שיהיה עוד אחד, 25 מתנות כהונה. מה יש? למה העשיר מחזירים לו את הכלים, את הסלים שלו, ואילו העני לוקחים לו את הסלים? אלא, אמרנו בזה בסייעתא דשמיא כמה ביאורים. ביאור אחד, אמרנו כך, יש לבאר את העניין הזה, הקדוש ברוך הוא אוהב ואת דקה ושפל רוח, דענה למכיחי רוחה, דענה לשפלי דעתה. הקדוש ברוך הוא אוהב את השפלות, הקדוש ברוך הוא אוהב את הענווה, הקדוש ברוך הוא אוהב את הטרחה של העני. אינו דומה הטרחה של העני לטרחה של העשיר. העשיר, מה זה בשבילו? מה זה הביא פירות? הביא סלים של כסף וזהב. לא חסר לו. יש לו הרבה נדל"ן, יש לו הרבה אדמות, אין בעיה. אבל העני יש לו מסירות נפש. הקדוש ברוך הוא מסתכל על המסירות נפש של העני. כמו שהמדרש מספר. במדרש ויקרא, מדרש תנחומה, במדרש רבה ויקרא. המדרש מספר שם, ג' מדרש רבה ויקרא, סימן ג' אותה, כך למדנו בפסיקתא, שמה, כך הביא המדרש בשוחרתו, בתהילים כ"ב. מעשה אומר המדרש, שהיה באיזה כהן אחד, באיזה כהן, שהיה בבית המקדש, ובא איזו אישה עם מנחה של סולת להביא לכהן. אמר לה, מה זה מה שאת מביאה לבית המקדש? זה ככה, אני לא מקריב את זה. בא אליו הקדוש, בא אליו בחלום, אמרו לו, המדרש מספר, אמרו לו בחלום, לא תבזענו את העני, אל תבזע את מה שהעני המסכנה הזאת מביאה. הקדוש ברוך הוא אוהב את השפלים, הקדוש ברוך הוא אוהב את הענבים, הקדוש ברוך הוא אוהב את הנדכאים. שוב מספר המדרש, מעשה שהיה באיזה עשיר אחד שהביא שור, בר, הביא לבית המקדש. והנה, באים להזיז את השור הזה לא זז. נשים מפה, מנסים משם, לא זז השור. מה יעשו? היה שם איזה עני אחד, בדיוק הביא איתו אגודה של ירק, הביא איתו איזה בצל ירוק, אני יודע, פטרוזיליה, משהו, להביא לבית המקדש. ראה שהספר הזה לא זז, השור, עכשיו הביא לו את האגודת ירק. זה אכל אגודת ירק, ישר רץ. באו בשמיים לעשיר בחלום, אמרו לו, אגודת הירק שהביא העני יותר חשובה מכל הפר הגדול שאתה הבאת. המדרש כותב בנפש כי תקריב, מלמד שהנפש הנדיבה אפילו כשהוא מביא, אפילו כל שהוא מביאה מתקבל לפני בוראה. הוא אומר לנו מאגריפס המלך, היה אחרון המלכים של עם ישראל, שומרים שם מבית חשמונאי, נכדיו של הורדוס, יש בזה מחלוקת בדרשי לבן תוספות. הוא אגריפס, הגמרא מספרת עליו מסכת כתובות, דף י"ז עמוד א', הגמרא אומרת שמה, מעשה היה באגריפס המלך, שיום אחד היה שמה כלה, הייתה צריכה לעבור. ולפי ההלכה, כשיש כלה צריכה לעבור, ויש מלך, מי עובר ראשון? המלך עובר ראשון, שנאמר סוף תשים עליך מלך. אומרת הגמרא, ואגריפס המלך העביר קודם כל, עמד בצד, נתן לכלה לעבור, ואחר כך הוא בעצמו, שהוא מלך ישראל עבר. היה אדם צדיק. הגמרא אומרת מסכת סוטה מ"א, שהיה בוכה וזלגו עיניו דמעות. אז המדרש מספר שיום אחד אגריפס אמר, אני רוצה להיות כמו שלמה. מה שלמה המלך עשה? הקריב 1000 עולות. אמר לכהן, היום אני מביא 1000 קורבנות לקדוש ברוך הוא. 1000 שברים. יש חביבות גדולה, כמו שהרמב"ן מעריך בהקדמה לתורת כהנים, הרמב"ן מעריך איך בעל העקדה והראשונים, איך זה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא מעבודת הקורבנות. זה כל העניין של בית המקדש, זה קורבנות, ניסחים, מנחות.
אמר לכהן, היום אני מצווה עליך, אני מקריב אליך, אל תקריב אף אחד, רק את שלי. אמר לו בסדר. והנה, אומר המדרש, הגיע איזה עני אחד, הביא איתו, כן, הביא איתו 2 גוזלות. אמר לו, בבקשה ממך, הכהן, אתה יכול בבקשה להקריב לי את 2 גוזלות האלה? אמר לו, מה אעשה? וציווני המלך שהיום מקריב רק 1,000 עולות שלו. אמר לו, הלא אני כל יום הולך ומביא 4 גוזלות. כל יום אני רץ, צד 4 גוזלות. 2 מהם אני אוכל, אני ובני ביתי. ו2 אני מביא אותם לקדוש ברוך הוא לקורבן. ואם אתה לא לוקח אותם ממני, אתה חותך את פרנסתי, כי כל הפרנסה שיש לי, זה בזכות זה שאני עושה 2-2. מה מעשה? מה אוהב ישראל מאפתא? מעשה שהיה יום אחד, הגיע איזה אדם מהעיר, וסיפר שיש איזה עיקר אחד פשוט בפונדק, יש לו פונדק, והוא כולו, כל מי שבא אצלו מברך אותו, מיד, כל הברכות שלו מתקיימות. ועוד אחד, יום אחד אמר ישראל מאפתא, בטח זה אחד מנהל צדיקים נסתרים. בואו נלך נראה מי הוא. והנה הגיע הרבי מאפת, הגיע לשם, הגיע לפונדק, והתחפש לאדם פשוט. אצלו שכר ממנו דירה כמה ימים. ולפנתיים, הרב היה עוקב אחריו, ראה כל היום נמצא עם הפרות, עם הסוסים, עם האנשים, מגיש להם אוכל. וכשמגיע שעת הצהריים, והוא מתחיל לאכול, אז כמו שהזוהר הקדוש כותב בפרשת עקב, זה זוהר מפורש. שעת אכילה, שעת מלחמה. מראה אותו שם, מרביץ, כל הסוגים, כל הטעמים, כל המינים, כל התבשילים, אוכל. מתפלל, אומר אותו רגיל, מניח תפילין, ככה, כניסת אנשים אלו, אדם ממשיך. אבל בטח זה צדיק נסתר, זה בלילה העבודה שלו, קם חצות לילה, עובד את השם, בוכה לקדוש ברוך הוא בדמעות שליש. רק הגיע הלילה, זה ישר נכנס למיטה חרב עד הבוקר. אומר, טוב, אולי היום היה עייף, אומר, אולי מחר, שבוע שלם, הבן אדם אוכל, שותה וישן, אמר, איך יכול להיות? בא אצלו. אמר לו, תשמע, תגיד לי איזה מעשה יש לך אתה עושה, שעל ידו אתה מצליח לברך את עם ישראל. אמר לו, אני כלום, אתה בא לי אוכל. אמר לו, לא, אני מצווה עליך, אני הרבי מאפתא, תסביר לי בדיוק מה אתה עושה. אתה הרב, סליחה, טוב, אני אגיד לך. אמר לו, אני הייתי עני, ולא היה לי מה לאכול בבית. קיצור, הפכתי, אומר, היה ערב שבת, הייתי צריך להשיג משהו לאכול, לא היה לי כלום. אומר, הפכנו את כל הבית, בסוף אשתי מצאה איזה דינר ישן, בקושי אפשר לקנות איתו איזה לחם, לחמניה לשבת. הוא אומר, הלכתי ישר, ואשתי אמרה לי, לך תעשה עם שותף, וככה יהיה ברכה. הוא אומר, אמרתי, מי שותף? איזה שותף? הוא אומר, יצאתי בחוץ, אמרתי, ריבונו של העולם, אני רוצה שותף, אתה השותף שלי. מהיום אני שותף שלך, אנחנו שותפים. כל כסף שיש לי, חצי ממנו אני מפריש לתלמידי חכמים, עניים, צדיקים. חצי לך, חצי לי. הוא אומר, וגם בדינר הזה נתתי ממנו חצי לי, חצי פגשתי איזה עני תלמיד חכם, נתתי לו. הוא אומר, מאותו יום, כל הברכה באה אצלי. זה המדרש מספר על אגריפס. בא 1,000 עולות, בא אותו עני, מה אומר? אני פרנסתי 4, 2 בשבילי, 2 בשבילו. רחם עליו הכהן, הקריב לו 2 גוזלות, אמר מי ידע? הקריב לו. בלילה אגריפס היה ישן, אומר המדרש, באו אצלו בחלום לשמיים ואמרו לו, בא 2 גוזלות של העני ודחה את 1,000 עולות שאתה הקרבת. זה קם בבוקר, כולו, 1,000 עולות הקרבתי. קם בבוקר, ישר רץ לכהן, אמר לו, אתה הקרבת, אני ציוויתי עליך שאתה לא תקריב, איזה רשות עשית? מה עשית? אמר לו, מה אני אגיד לך, כך וכך היה מעשה עם הכהן. הוא אמר לו, אומר המדרש, אמר לו אגריפס, אמר לו, יפה עשית כל מה שעשית. טוב עשית. אם כן למדנו, שהעני טורח, והעני הקדוש ברוך הוא אוהב את הטרחה שהוא עושה. אותו דבר גם כאן, מה אני עושה עם הסלים? הולך וטורח עד שהוא לוקח קנים של ערבה ובונה אותם ועושה סל יפה ומכוון וקורא לשם יחוד, יש לו זמן. הוא עני, אין לו עסקים. יש לו זמן לקרוא לשם יחוד ולהכין את עצמו ועוטה דליבה, ועד שהוא מביא את הגוזלות שלו, עד שהוא מביא את הסל שלו, כמה טרחה עושה. אומר לו הקדוש ברוך הוא,
את הסל הנצרים שלך, אני לא רק רוצה את הביקורים שלך, גם את הסל הנצרים שלך אני רוצה. אבל זה העשיר, מה לקח איתו? מביא איתו, מביא מהארון שלו, מביא כסף וזהב, לא טרח, לא נזם ביקורים, מביא לבית המקדש. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה את הסלים של העני, אותם אני לוקח, לכן העני לא מחזירים לו את הסל. בשבילו היה טרחה, הפירות, לקלוע את הסל, אז הקדוש ברוך הוא חביב עליו, טרחת העני, הטרחה שלו. אבל העשיר מחזירים לו את הכלים שלו. גם העשיר מביא פירות משובחים. לכן, כיוון שהעשיר מביא פירות משובחים, אז ישר מפרק את זה הכהן, ישר שם ומחזיר לו את זה. אבל זה העני, איזה פירות הביא? יש לו אדמה, אבל יש לו דישון טוב, הוא יכול להשקיע כמו העשיר, אין לו את כל האופציות. לכן, משאיר גם את הסל, לא מפרקים אותו, לכן כבר העני כבר הולך. לכן לא הטריחו אותו, את הכהן, לפרק את הסל. ועוד, שצריך להביא מתנה לבית המקדש, צריך להביא מתנה ראויה להתקבל. העשיר מביא את הפירות המשובחים, יש לו קרקעות משובחות. ולמדנו בפסוק, כמו שהגמרא מביאה בסוף לולה בערבה, הקריבהו נא לבחתך. כשאתה מביא לבית המקדש משהו, אתה מביא לקדוש ברוך הוא, כמו בסוגיה של שמן שהיה מתחת המיטה עם קשר להדלקת נר חנוכה. שם הפוסקים פלפלו בזה, תראו בשדיהם. למה לא? משום הקריבהו נא לבחתך. רצו לומר, מה? אתה היית אוכל את זה? לא, זה פחות. אז למה אתה מביא לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא תביא את הכי טוב. הרמב"ם כך כתב, בהלכות איסורי מזבח. כך מרן הביא ביורה דעה בהלכות צדקה. כשאדם מביא משהו לקדוש ברוך הוא, כשאדם מביא לבית המקדש, יביא את הכי טוב. כשאדם מביא לתלמיד חכם, תביא לו את הבסט של הבסט. את הפירות הכי משובחים, את המאכלים הכי טובים. למה הגמרא אומרת, מסכת כתובות, דף ק"ה עמוד ב', כל המביא דורון לתלמיד חכם, כאילו יקריב ביקורו לבית המקדש. תבוא סוף החודש, העשרות, תבוא תיתן לתלמידי חכמים, תיתן להם, תתמוך בהם, זה נקרא ביקורים. ממילא אמרנו, אדם מביא מתנה לבית המקדש, צריך להביא מתנה ראויה להתכבד. לכן, העשיר שהוא מביא מקרקעות משובחות, מה הוא עושה? בא הכהן ומחזיר לו את הסלים. למה? כי הפירות עצמם זה מתנה ראויה להתכבד. אבל אצל העני, הסל נצרים הוא בטל כלפי הכלי, זה דבר אחד נהפך להיות. כי זה דבר פשוט. לכן, כשמתנה ראויה להתכבד, אז לוקחים גם כן את הפירות שלו וגם את הסלים. חשבתי שאולי ייתכן גם הכהנים, מה צריך כהנים יעשו עם כל הסלים האלה? ייתכן והם ימכרו אותם לעניים. ואז הם ירוויחו את הממון של זה. ייתכן בדרך אפשר. גם אפשר לומר שהעני, כמו שאמרנו, מביא הרי פירות מועטים, דענה לשפלי דעתה. והקדוש ברוך הוא אוהב את המתנה שכשאדם מביא אותה בענווה. וזה החשוב לקדוש ברוך הוא. עד כדי כך שהרצון שלו לבוא להביא לבית המקדש, כמו שהמדרש מספר על רבי חנינא בן דוסא, המדרש בשיר השירים. המדרש אומר שרבי חנינא בן דוסא היה מעולה רגלים.